Think of the world's great high-tech rivals to California's Silicon Valley. You might come up with India, perhaps China, even Britain. But now Israel is laying claim to be the new Silicon Valley. Now, when you look at the NASDAQ, companies are listed from around the world. There's one country, though, that truly stands out, and that is Israel. Is, by many measures, the country relative to its population that's done the most to contribute to the technology revolution. Startup Nation, the story of Israel's economic miracle. A new book that looks at how Israel has managed to become a leader in business innovation. If you go to the Middle East looking for oil, you don't need to stop in Israel. But if you go looking for brains, for energy, for integrity, you know, it's the only stop you need to make in the Middle East. So how has the Holy Land turned itself into the mecca for technology? Okay. I want you to think back at the time when you were students. You were younger, right? Some of you had more hair, but you all had more energy. Wow! So much energy! Now in a few minutes, we're gonna show you how your life could be much easier if you had sleep with you. Education for the Y generation. Education for the Y generation. Okay. Slave's goal is all about education for the Y generation. Why should they go to school like this? They should use the best technology available. They should have fun while they learn. And they should use slave. כוח של המצגת, שאתה בא, אתה אומר דברים פאפאם, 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 חזקים עם אמוציות בביטחון. יאללה. פצצות. אתה מתחיל? Yes, yes, senor. תעמוד. Good evening. We are Verdata, and we're going to show you today how to get deals on demand, and by that, save money and save time. אבל תתלהב! חכה, קודם צריכים ללמוד את זה בעל פה. אני אתלהב בפעם הרביעית שנעשה את זה. Good evening. We are Verdata, and today we're going to show you how to get deals on demand, and how to save money and time. We buy coupons for lunch, clothes, laptops, and even coffee. Isn't that great? אתה סתם נותן הקדמות מיותרות שהן מזבזות זמן. לא, זה לא מזבז זמן, זה בדיוק חצי שנייה. אתה עכשיו אומר את זה כי אנחנו קצת... אני אומר לך, אבל אנשים, אתה מראה להם את זה, הם מבינים, אתה לא צריך להסביר להם. נועה. אני אומר לך ברצינות. אתה מרגיז? אתה מרגיז. לא, אתה דבר ראשון לא מקשיב למה שאני אומר, כי כבר עברנו את זה, זו פעם שמינית שאני אומר לך את המשפט הזה, ועכשיו אתה פתאום קופץ. כי עד עכשיו אני מבקש ממך, עכשיו תעשה לי טובה, בסדר? 9:10 עכשיו בלילה. נו. יש לנו עוד פחות מ-48 שעות עד המצגת, אוקיי? סבבה? חזר פליי, נו. זה המשפט. מדבר אל הקיר. לא, לא נגייס מחר, מחרתיים. אבל... למה אתה אומר לא נגייס מחר מחרתיים? כי מחר לא תקבל צ'ק 99%. מבחינה קרמטית, אתה לא אומר בחיים, אנחנו לא מגייסים מחר. ערב טוב, אני יוסי תגורי מפידמי. ואני רוצה לספר לכם סיפור כדי ללכת התחלנו את החברה שלנו. אני ב-2009, בינואר 2009, אני הייתי בפריז בפעם הראשונה. וקצת לפני הלובר בצד שמאל, מצאתי את המקום הבא. פטיסרי. עכשיו, אני עומד באמצע פריז, ואני מת לצעוק לעולם, שתדעו לכם שפה יש את הקרמשית הכי טוב בעולם. אבל אני לא יכול. לעזאזל, נראה לנו שיש פה סטארט-אפ שנקראת סליב. אנחנו מייצרים פלטפורמה לסטודנטים
המטרה שלנו היא מאוד מאוד ברורה, אנחנו רוצים לקחת כיתה שנראית ככה, ולהפוך אותה לכיתה שנראית ככה. סליב אני חשבתי מצורך אישי שלי, כי אני מאוד סבלתי בלימודים. סליב היא מחברת דיגיטלית שמאפשרת לסטודנטים לשתף את סיכומי השיעור שלהם לייב תוך כדי השיעור. מה שפייסבוק עשתה לרשתות חברתיות, סליב הולכת לעשות למערכת החינוך. אתה נראה לך שהתוכנה שלכם תבוא לאור אמיתי אמיתי? מה זה, שלוש שנים, שנתיים, כמה? חצי שנה במקרה הקיצוני. אתה אופטימי. עובדים על זה 24 שעות. יש לנו חוק שאנחנו מדברים רק במעלית. כל פעם שאני אומר משהו, אתה שקוטע אותי, כאילו. אני לא רוצה... דיברתי עם הבן אדם, ישר נכנסת טוב, ברק. תן לי להביע את עצמי עד הסוף. צודק. יש לי דעה. צודק. הדעה שלי חשובה. הדעה שלך מאוד חשובה. לא, צודק. הדעה שלך מאוד חשובה. לא, אבל זה קורה כל הזמן. אני מתחיל להצבן. זה לא תחרות. זה לא קשור, אני יודע איך להתנהג בזה. טוב, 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 תקשיב רגע. ברק, סך הכל אמרתי... זה היום, זה הסוף. סך הכל אמרתי, אם אתה אומר לבן אדם. תהליכים. 22 לחמישי, או נשמע הגיוני? אחד לא, בית תרשום יותר קצר. לא, אתה מוכן להיות סבלני? חמישה חודשים, זה נראה לך הגיוני או לא? זה הכל. מה זה משנה אבל? אני אומר לך, זה לא משנה אם זה יקרה באמת או לא. בסדר, אנחנו... לא, למה אתה לא סבלני, אחי? לא, כי אנחנו חופרים על נקודה שהיא לא רלוונטית. לא חופרים, רק מדברים כל תהליכים, זה הכל. This is all, man. This is all we are talking about. אז בוא ניתן לזה את הזמן. אבל... אבל מה זה משנה? אנחנו לא עושים לוז לעצמנו, אנחנו עושים לוז להם. לעצמך תכתוב מה שתכתוב את האמת. להם תכתוב רבע מהאמת. מצגות עשית בחיים, או, לאופ... או בפני מי הופעת, זה כאילו ללכת אל עולם המדע. אני אהיה איתכם כנה לחלוטין. זה פעם ראשונה שמישהו חוץ מיוסי ורדי בכלל, אתה יודע, אנחנו מדברים איתו על השקעה. בגדול, פיד מי זה על, על מה אתה אוכל. כשאתה פותח בניו יורק ובא לך לאכול ברקפאסט, יהיה לך 50 מקומות וכולם יהיו מדהימים ואין לך מושג באמת מה אתה רוצה לאכול, איפה. ובשורה הכי תחתונה, אם אני צריך לתת סלוגן לדבר הזה, זה פשוט לפתוח ולראות את המנות הכי טוב לראות לאכול מסביבך. אין לי ספק שאוכל זה תחום חם, זה very social, הרעיון הזה שלכם. לא ברור בכלל מודל העסקי עד הסוף, לא ברור איך עושים איזה ביזנס גדול. אז נשאל את השאלה אם זה... לא יודע. מספיק. יש לנו כמה אלפי יוזרים בארץ, משהו כמו 2,000 יוזרים בארץ, 3,000 יוזרים בארץ, it's not enough. אני צריך להיות טוב בברצלונה, אני צריך להיות טוב בלונדון, אני צריך להיות טוב בפריז, אני צריך להיות טוב בניו יורק, בשביל זה אני צריך כסף. אני חייב להיות שם. ובלי כסף, אני לא יכול להיות שם. אני, אגב, אנחנו עשינו חשבון כמה, אנחנו השקענו בזה הרבה מה... עשינו רק את זה, לא עבדנו בשום מקום אחר, לא נכנסה לנו משכורת, אנחנו חיים על האפס. ממש אני חי מחודש לחודש על האפס. אוקיי, אחלה, תודה. Thank you.
הפגנות זה אותו דבר כולם. הם רואים שאין לך טראקשן, אומרים אוקיי, הם כבר החליטו באותו רגע. שכתבו באתר, אנחנו נוציא לכם את המיץ ולא ניתן לכם כסף. כן, אבל תקשיב, 9 חודשים לא גייסנו. זה המון זמן. 9 חודשים. זה המון המון זמן, בדרך כלל זה לוקח 3 חודשים עד חצי שנה. 9 חודשים זה... אנחנו אמורים להתחיל את הסבב השני, כאילו. תשמע... אנחנו עובדים על ריק. פאקינג אין כסף. אני חייב להכניס קצת כסף לבנק שלא יבוא ויצפקו לי בדלת, שכבר היום דופקים כאילו בדלת וזה. חייב... חייב, אין מה לעשות. כשאני נכנסתי לפרויקט הזה, אני קיבלתי הבטחה מעידו שאוטוטו שבועיים יש כסף מזה, מג'נסיס פרטנרס. ושאמרתי לו את זה, הוא אומר, כן, גם אני חשבתי. אוקיי, חשבת, מעולה שחשבת. אבל כאילו, אתה מבטיח לאנשים משהו, צריך לעמוד מאחורי זה. מה אני יכול לעשות? באמת שניסיתי הכל. אנחנו יודעים שיש לנו משהו טוב, ואנחנו יודעים שהם חמים עלינו בכל מיני זוויות, ואנחנו יודעים שכבר מישהו מהכבדים שם כבר בדק אותנו וסימן וי כזה גדול. זה מה זה מגניב אם אנחנו נצא ויהיה את ההשקעה הראשונה שלנו? זה ממש כיף. יש עלי שוקולד? לא, יש לך שוקולד, כל הפנים. טוב, למה? שתי בחורות. לגמרי. לא תת קצת. אני? להפך, תוריד את הטבעת. שתדע לך שאנשים יותר מעריכים שאתה לא הפרטט. שלומדים שאתה יכול, אבל אתה לא. יאללה. דבר שני, תודה רבה שהזמנתם אותנו לפה היום. תנו לנו בבקשה 7.5 דקות להסביר לכם על מה העניין, וכל שאלה שתהיה לכם, בשמחה רבה. היום מפרסם משקיע כמה מאות מיליוני דולרים, הוא לא יודע כמה כסף הכסף שלו הניב, הוא לא יכול למצוא את ה-ROI שלו. נכון? שופרסטר נותנת ללקוחות הנחות מותאמות אישית לפי מיקום. ומצד שני, העסקים יכולים למצוא במדויק כמה קונים הגיעו דרכנו. לפני שאתם פותחים את כל הקלפים, זה קודם כל משהו שאתם צריכים לדעת אותו, שיש לנו חברה בתחום, בסדר? זו חברה שאנחנו משקיעים בה כבר 4 שנים. קוראים לה מיי סופרמרקט, נכון? לא. אנחנו לא משקיעים בחברות מתחרות. תחשבו עד כמה אתם רוצים לשתף אותנו באינפורמציה שלכם. תעשו קצת שיעורי בית ותלמדו עליהם קצת יותר, כי אגיד מה שאמרת על המפרסמים הוא לא נכון. טוב, תשמעו, אנחנו, דבר שאנחנו מודיעים לך על הגילוי, אנחנו איתכם, את הפגישה איתכם, ואני איתכם בקשר. שיהיה לכם רוב הצלחה. תודה רבה. תודה. ביי. אני יודע, זה אתה באנו, נכון. פאק, אני ראיתי את החברה הזאת, כוסמק, אני הסתכלתי באתר שלהם לפני איזה חודשיים, אני לא יודע שזה שקשור לפיתנו. לא קרה כלום. לא קרה כלום, לא קרה כלום. בסדר, עזוב, לא קרה כלום. לא קרה כלום, עזוב, לא קרה כלום, אחי. עזוב, נו. אולי הקיץ הקץ על הוויכוח הבלתי נגמר בין רשתות השיווק. אוי, כבנימות. אתר אינטרנט חדש אמור לעשות בשבילכם את ההשוואה, ומיד מספרת עליו כתבתנו לא גנית נעימה. סטארט-אפ חדש שנקרא הסופר, מאפשר לעשות השוואת מחירים אונליין בין 3 המתחרים הגדולים. כל יום אנחנו לוקחים את המוצרים, את המחירים העדכניים ואת המבצעים העדכניים מכל אתר. זה בטוח מה הסופר? ובעצם מציגים את זה ללקוח כאתר אחד, כסופר אחד. בסוף כוס אימא שלהם. בגללם לא רצו לדבר איתנו בפיטנגו, לא רק שלא הצלחנו. ועכשיו בטלוויזיה. הסופר, הסופר. סופר, מי אס. לא יודע. זה סיום נפלא ליום נהדר.
pour l'amour sans loi. זה מלחיץ כזה. בשיחות סמולטוקים כאלה עם חברות. עם נשמות טובות בעבודה. עם נשמות טובות בעבודה ובזה ממש. אז שואלים אותי, אז רגע, אז איך אתם מסתדרים? ומה יהיה? וטוב? ומה, הוא מתכוון לעבוד ולעשות את זה? ואז אני צריכה להסביר שאתה לא יכול לעבוד וגם לעשות את זה, שזה זה או לא זה. את חושבת שאותי זה לא מבאס? שבגיל 34 אני עדיין צריך לבקש עזרה מההורים שלי? זה קשה מאוד. אני יוצאת כזה לא בסדר, כאילו במקום לפרגן, ושמה שיעסיק אותי זה איך אתם תצליחו, זה איך אני בכל זאת כזה, קצת יוקו כזאת. אתה יודע, אני הייתי אמפתית ליוקו. אני חושבת שהיא רצתה לפרק את הביטל הזה. אני פשוט חושבת שהיא רצתה את ג'ון לעצמה. וואלה, את חושבת שאנחנו כמו הביטלס? שבוע איסקוסט, שבוע וויסקוסט, 8 פאונדרים של 8 חברות. טור, לא בג'ט לחלוטין. כל מי שפותח לנו את הדלת, אנחנו עולים על הבמה ואנחנו הולכים לתת להם בראש. לתת להם בראש גם בקטע של הנה ישראלי, שהיה קרבי, 8.5 שנים בצבא, נתן את הנשמה שלו למדינה ועכשיו נותן את הנשמה שלו לחברה שהוא הקים, גם בקטע של יזמות, גם בקטע של טכנולוגיה. אני הולך להביא אותם ברגליים. ככה. נכון? כן. ככה. תחת. It's a bit Russian. No, don't do it. Don't do it. Please don't. We want you to get some investment money. Quick introduction around the room. You know, who you are, what company you're with. Again, I'm Ellie with Plugged In. And we'll move over to Yasser. Thank you very much. I'm going to tell you how we started our company instead of telling you about features or whatever. It's in January 2005, I had the pleasure of visiting an amazing patisserie. I want to tell the whole world that this place has the best crème schnitt ever. And I can't. We said to ourselves, oh my God, I think I have a startup. מתי אתה עובר לסן פרנסיסקו? אני מקווה שברגע שאני אקבל את הכסף שאני צריך, אני אעבור. אוקיי. זה מה שחסר לי. אז הפיץ' הולך עכשיו להשתנות. כולם אומרים לי, עזב אותך מ$600,000. $5,000,000. יותר קל להם לתת $5,000,000 מאשר $650,000. כן, אבל הערך שמה שיקחו ממך בשביל $5,000,000 מהחברה... אני לא גרידי. אני רק צריך את הכסף, זה הכל. תנו לי את הכסף, אני כבר אשבור את הראש מה לעשות איתו. לא היו חדשות טובות כבר הרבה זמן. אם לא תהיה איזו התקדמות משמעותית, זה יהיה מאוד מאוד... מאוד בעייתי להעביר את זה בבורד. A.K.A. אשתי... להמשיך. אולי בארצות הברית יהיה לאנשים יותר קל להשקיע, כי המנטליות שם שונה, והרבה חברות קיבלו שם השקעות מטורפות. זה ניסיון האחרון כזה, אתה יודע, לבוא ולהגיד, יאללה, בוא נלך על כל הקופה וננסה להביא כסף. מה דיברנו אתמול על כל הקטע עם הכסף בנסיעה, נכון? על פלן A, פלן B, פלן C, פלן כל הפלנים. כן, זה... נדרשות תוכניות חלופיות. כן. אז זהו. ש? שזה בעיה, התוכנית. אני יודעת שאתה לא מתחבר אליהם. הלוואי והתוכנית המקורית תצא לפועל. אבל אם היא לא תצא, אז אי אפשר לחיות בלה-לה-לנד. אם זה לא יצליח, אז איך נהיה מלצרים? זה מה שמפחיד אותי. כן, תהיה מלצר? מה, נהיה אם לא? כן, זה מה שמפחיד. ما
בואנה, אחי, אני כבר שבועיים חסר השקט. אני הולך, אני אומר לעצמי, אוקיי, יש עסקים, יש מוצר, מה הם היוזרים? מאיפה נביא יוזרים? אחי, יפה לי הסימון היום בבוקר, כזה הסימון. אני אומר, אחי, תהלוכת תרנגול. תהלוכת תרנגול. אני... מה? תקשיב, אני, או אתה, או עודד, לא משנה. סוחרים תחפושת של תרנגול גדול. מה נסגר איתך? במקום להתחפש לתרנגול, תקשיב. ואתה אוהב זיזינג, אולי תאסוף עסקים שיהיה בכלל משהו באפליקציה הזאת, לפני שמישהו בכלל זה. יש כבר 63 עסקים. יש 13. אתה כזה אבא לפעמים. תקשיב למה אני מסביר לך. אבל אתה מסתובב ועושה קוקוריקו. כל בן אדם שעובר, שלום יש לך אייפון, שלום יש לך אייפון, טה-טה-טה-טה, סוגרים. אוספים יוזרים, יוצרים באז. זה לא קורה באמת. אחי, זה הכי באמת שיש. סגור עליך. אל תיכנעו לכל הטייקונים. הכוח בעיניים שלכם, גבירותיי ורבותיי. אפליקציה חינמית חדשה שנקראת שופ רוסטר. הנחות מבוססות מיקום, חולה לי. יש לך אייפון? לא. יש אייפון? אין אייפון, אוקיי. יש לך אייפון או לא? יש לי אייפון. נו, תוריד. אפליקציה חינמית. שופ רוסטר? שופ רוסטר. כל מי שיש לו אייפון, עולה. מוזמן להוריד אפליקציה סלולרית חדשה וחינמית שנקראת שופ רוסטר. הנחות מבוססות מיקום. הבעיה שכשאני, אם אני מרים את הידיים, נכנס לי לחריץ, מה אני אעשה? אין מה לעשות, דחי, מה זה משנה את החריץ שלי? זה נכנס לי לחריץ, נו. לכל מי שיש אייפון, מוזמן להוריד אפליקציה חדשה וחינמית. אנחנו סטארט-אפ, שופ רוסטר. אפליקציה חדשה לאייפון, הנחות מבוססות מיקום. אנחנו לא ארגון גדול, אנחנו סטארט-אפ, אנחנו צריכים עובדות. אני רוצה להצטלם איתך. חפשו אותנו בפייסבוק, בואו חפשו אותנו בשופ איך אתה מרגיש לקראת הטיסה? מתרגש מאוד. מה נראה לך שיהיה? מה נראה לי שיהיה? אני באמת נטול... נטול. זה יכול ללכת לפה, זה יכול ללכת לשם, זה יכול ללכת איפשהו באמצע. אני לא רוצה שזה יהיה באמצע, אני רוצה שזה יהיה או כאן או כאן. או כאילו, בוא, או הולך. בלי אמצע. בלי אמצע, אה? אני טס עכשיו לארצות הברית למצוא אוניברסיטה שתסכים לעבוד עם סליב. ברגע שאני סוגר על שיתוף פעולה, אני טס לוואלי לפגוש את בלומברג, המשקיע שכבר פגשנו פעם שעברה. הפגישה עם בלומברג זה פגישה של go no go. זאת אומרת, אני בא אליו ואומר לו, חבוב, עשינו ככה וככה, זה הפידבק שקיבלנו, וקיבלנו פידבק מצוין עד עכשיו. או שאתה בפנים או שאתה בחוץ. בוא שים את הכסף. עיסה מיוחדת לוואפל בלגי. בוא, אני רוצה שתרים את זה ונסתכל מלמעלה. זה משהו כמו 7,000 קלוריות לוואפל בלגי. וכאן אנחנו מגיעים לחלק של הירקות. יש לנו פה בייקון והמבורגר ונקניקייה, כמובן שמטוגן, כמובן. אנחנו ארוחת בוקר לא שלמה בלי איזשהו טיגון עמוק. וכמובן, איך אפשר להתחיל בלי מיץ? כתוב פה 100% פיור,
נשבע לכם, זה לא עומץ תפוזים. בחיי, זה משהו ממוחזר, זה לא יכול להיות. רגע. אמריקה. זה הכל? So, my name is Yossi, and I want to tell you a bit of how we started our startup, which is called Feedme. It started in January 2009, and it was my first time in Paris. I don't know if you've been to Paris, but the minute you get off the plane, it's like the smell. This is Paris, it's beautiful. I see this amazing patisserie. I said, oh my God, I have to get in. Stumble upon like those amazing patisserie. So I get into that place and I get a creme schnitzel, it's a Napoleon cake, and I eat it and it's the most amazing thing ever. And I take my favorite one, it's the creme schnitzel, it's a Napoleon cake. It's a creme schnitzel. So they wrap it like a present and I open it and I take a bite and it's like the best thing I ever ate. And I'm standing in the middle of freezing. Oh my God, it's like the most amazing creme schnitzel I ever know. So we set out to build Feedme, and Feedme is very easy. You take a picture, you say if you like it, you say on a scale if it's good or if it's bad, and then it goes out to Twitter, to Facebook, and you know, it spreads the word. We looked at it and said, oh my God, you know, I think we have a startup. מה יצאת באיימה? כן, תשמע, זה אנרגיות מטורפות. אנרגיות ממש מגניבות. מה, היו שיחות טובות אחר כך? כן, תשמע, היה בחור שהוא משקיע, שהוא ניגש אליי כזה בשקט בשקט, אפשר כתבתי לעצמי את הכל, אנג'ל. הוא שאל לכמה כסף אני רוצה, ואז אמרתי לו שאנחנו צריכים 650 אלף, ומיד אמרתי לו למה הכסף יהיה, אמרתי לו, אנחנו צריכים בשביל לעבור לארצות הברית, ואז תסתכל עליי, יס? וזאת ההוכחה האמיתית, שזה לא קשור למוצר, וזה לא קשור לאיזה פיצ'ר יש לך, זה ממש לא חשוב, זה רק איך, מה אתה מצליח למכור להם. זה הכל. והיום הצלחתי, כאילו היום, אני יכול להגיד לך, בפעם הראשונה מאז שהתחלתי את הסטארט-אפ, בפעם הראשונה שמכרתי. זה הפעם הראשונה. זה היה ממש טוב היום. ממש ממש טוב. כן. שלום, אני מדבר עם אלרן. היי, היי. כן, כן, אני הבזיתי אותך על ההתחלה, מה שלומך? דיברתי עם גל קלקשטיין על הסטארט-אפ שלכם, ואפילו שהשתרלתי לכם קצת ביוטיוב, וזה לא הכי מקובל אצלנו, מאוד מאוד התרשמנו מהפרזנטציה שלכם. אני שמח מאוד לשמוע. באתם לעין, יש דיבור חזק על להשקיע בשופ רוסטר. אנחנו לא מציעים הרבה כסף, אבל אנחנו כן מציעים משרדים וליווי מקצועי במשך 3 חודשים. וואו. זה מאוד משמח אותי לשמוע. כן, אני ממש מאמין שזה יעשה טוב גם לנו וגם לכם. זו אחלה רצינות לסטארט-אפ בשלבים כמו שלכם. ואם אתה שואל אותי, זו הזדמנות שמאוד חבל לכם להחמיץ. טוב, יש השקעה ראשונה. בהצלחה לחיי עסק רווחי, מניב וכיפי. לחיים. לחיים. אתה מבין? אה? נו. נו, מה אתה אומר? תגיד משהו עכשיו. תגיד. תגיד משהו, אל תגיד כל דבר בעולם חוץ מלא יודע. מטורף. יפה. סינתי אותה. יפי יופה, מה העניינים? אתה מריח כמו מישהו שהיה במצגת. תקשיבו, יש השקעה. אתם אחרי הוויסקי? כן. עד שהכסף לא בבנק אי אפשר זה, אבל תכלס כן. בסדר. וזה לא יהיה בבנק שלנו, זה יהיה בבנק שלכם, אבל זה טוב מאוד. בסדר, אבל זה... בסדר. יש ממה לחיות. וגל מרוצה? מאוד.
נועם מרוצה? נועם? עודד מרוצה? אתה מרוצה? אני מרוצה. Thank you very much for having me here. I'm gonna make my mother very proud and start this presentation talking about her. You know, from Israel and stuff. My mother, just like you and anyone else that works with the students, has a pretty tough job, because students today are different than what they used to be. They think different, they act different, and they learn differently. And yet this, they learn in the same environment as I did a couple of years ago, and as you did, and even as your parents did. What we're looking for is a forward-thinking university that would like to start a pilot with a system that understands the benefits that students can get with a system like this. If you have any questions on how to, the system works. Some faculty don't want to share the content of their courses. They want to have it available only for their students, and they want to distribute it. And many, many faculties are this way. How do we know they're uploading things that are legitimate, that don't have copyright materials in them? And then how are you dealing with that issue? It's hard to you know, to screen everything with the OCR and recognition and exactly know what type of content is this. Perhaps in the second version. Without that connection to sort of other trials, you've lost the value of that cafe. I know you were nervous, but you have to, it has to be a little bit more focused, and you have to have more hard facts to give them. If they bring together the deans of 2, 3, 4 departments, the assistant dean, the head of IT and media and technology within the school, they brought out all the big guns over here to listen to your story, we had to have been better prepared. When it comes to money, if you don't have the right answer for the guy, he's going to turn off his head and he's going to say, I'm not interested in this. This is not a guy I want to work with. That's it. It's going to be so fast. Okay. That's the part that's going to be dangerous. And that's why, you know, to want to meet investors right now, when you don't have a real demo, and, you know, the truth is, they'll be much harder on the numbers than this. They're going to come at you, if you have 8, 9 people from all different areas, they're going to come at you with all these different questions. We just have to be prepared with all the different answers. איזה יפות אתן. אני אדניה לשירות הזה. אלוש. שלום. יפות שלי, אתם יודעים איפה אני נמצא עכשיו? אני רואה אותך יפה שלי. אני רואה אותך, בטח שאני רואה אותך. גם את היית בשיעור שחייה היום? אבא, לאן אתה נוסע? אני נוסע לעיר שנקראת בוסטון. את יודעת מה הם המציאו בבוסטון? מסה? שווה את המחיר הזה? אתה עכשיו מעמיד אותי כזה בפינה, כאילו של... באור כזה של הנה, אני מוותר על המשפחה שלי לגמרי, וזה לא פייר. האח שלי זה לא ככה. As Next burned through capital, Jobs faced a tough choice. Abandon the computer or face bankruptcy. Here's to the crazy ones. The misfits,
The rebels. The troublemakers. The round pegs in the square holes. The ones who see things differently. They're not fond of rules, and they have no respect for the status quo. And while some may see them as the crazy ones, we see genius. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. כתב מייל אתמול, הוא אמר ככה: אני מוכן לתת לכם 130 אלף דולר בתמורה ל-20%, שזה משהו שאין עליו דיון. זאת אומרת, הוא אומר, בתמורה ל-20, בתמורה ל-130, אני רוצה 20%. בואי נגיד לו, אני מרגיש כאילו שהפכת את השולחן. שנייה. תשמע, אין מה לעשות, השקעה כזאת לא עוברת. אם אנחנו נותנים לך חוזה כזה, אנחנו לא יכולים לגייס עוד כסף נוסף, אנחנו לא נצליח להריץ את החברה יותר מ-4 חודשים ככה, והחברה תיסגר בעוד 4 חודשים בגלל התנאים שאתה מכתיב. אז אם אתה מתעקש על זה, אז אנחנו לא ניקח את ההשקעה. אתה רוצה לסגור את החברה? לא, אבל אני מוכן. תקשיבו שנייה. אם אין גל, עזבו, ירד. לא משקיע, שתינו וויסקי, נפרדנו כידידים, מחר או מחרתיים אנחנו באים לפה שלושתנו בבוקר בידיעה שאין גל, אין. זהו, ממשיכים כרגיל. אוקיי. מה אנחנו עושים? אלרן, זה מה שאני אומר לך, אנחנו סוגרים את הבסטה והולכים לישון. אתה צריך להשלים עם זה. טוב, רגע, שנייה אחת. נדבר איתו. תראה. כן. כן. תראה, העניין הוא כזה, האחוזים שנתת שם עבור ההשקעה זה משהו שהוא שם אותנו במקום לא טוב מול משקיעים אחרים. כן, אני ממש אומר לך מקוטע, גל, זה דברים שאנחנו, אני מעדיף שאנחנו נפגש ונדבר על הדברים האלה פנים מול פנים. אני... סליחה. תודה. ביי. הוא מוכרח מבחינתו, הרי כל משקיע, האינטרס שלו זה שייכנס עוד כסף לחברה, כי שחברה תוכל לפעול יותר טוב, הוא מסנדל אותה. זה לא צורה של עבודה של בן אדם שמשקיע בחברה, זה לצורת עבודה של בן אדם שחושב על עצמו. אני מושג מה ההסבר שלו, מה נשמע מקוטע. בחיית, כאילו, אני קצת שוב פעם מאוכזב, כאילו, כי אם דיברנו, ישבנו אתמול רבע שעה ודיברנו על איך לנהל את השיחה, אז כאילו עכשיו קפצת ועשית הכל כאילו הפוך. אני לא מבין, כאילו. וואלה, מה אתה רוצה שאני לא אגיד לך? אני יכול להגיד לך סבבה, לא קרה כלום, סבבה, אבל כאילו... מה? אתה מבאס לי את הנשמה. אתה מבאס לי את הנשמה, תפסיק עם השטיות האלה. תפסיק להגן. אתה מבאס לי את הנשמה. אתה מבין את זה? אבל מה דיברנו אתמול, נכון? אני מסביר איתך, אני אומר לך שאתמול... זה מעניין, זה מעניין. לא, בבקשה, לצלם. זה נכון, אני מנכ"ל ואני צריך לשמוע ולתת מקום, אבל די, מספיק, מה? העסק גם צריך לעבוד, לא לבלבל את המוח כל היום. אם אתה מאמין במשהו, פשוט תעשה אותו. ואם אתה חושב שמישהו צריך לעשות משהו, אז פשוט תבוא ותגיד לו. תסביר לו וזהו. לא לחפור בזה ולהסביר ולהגיש וללעוס פשוט, כאילו, תשמע, זה מה שצריך לעשות. אנחנו עוברים מ-DB ל-RFB. אנחנו עוברים מ-Dream Business ל-RFB, שזה Real Fucking Business.
גם בפרזנטציה אני די... היא הייתה די גרועה מבחינתי. גם גמגמתי וגם... לא יצא לי אנגלית בכלל שוטפת, לא יודע, הייתי תקוע כזה. גם הייתי עייף, גם הייתי בלחץ, גם... אתה יודע, לא ידעתי למה לצפות. אתה מגיע כאילו לאיזו אוניברסיטה, אתה רואה שלט בכניסה, meeting with sleeve. אתה עולה, מקרין וזה אנשים, תאספו כל האנשים, אתה שומע פתאום איזה 15-20 שמות, אתה כבר לא יודע מי זה, מי, מה זה מה. והדבר ראשון שאומר לך, באמת, יאללה, בא לי ללכת הביתה, בא לי ללכת לפינה הקטנה שלי ולשכוח מכל הבלגן. ואז הלכתי, עשיתי, נחתי 20 דקות, הלכתי, עשיתי מקלחת. במקלחת אתה מקבל את המוטיבציה בחזרה, אתה אומר, יאללה. בא לי מחר כאילו לבוא ולתת להם בראש, כאילו, לתת פרזנטציה בת זונה ו... Thank you for having me. My name is Ido Wolf. I'm from Israel, from Tel Aviv. My students today are different than what they used to be. They think different, they act different, they learn differently. We speak in their language and get them excited about learning. In fact, the basic classroom experience has remained the same for over a century. We think differently, we act differently, and we learn differently. This is the notebook you can write here just like you write today with a stylus, or you can use a keyboard. Everything that you write will instantly appear on everyone's sleeve. We believe that social education is going to have a major impact on the academic world. Ido Wolf, and I'm the CEO of Sleeve, which is a startup company from Israel. Sleeve is a social education platform designed specially for university students. So everything you write will be live on everyone else's sleeve. And if there's a smart blackboard present, everything the professor writes on the blackboard also will be live on everyone's sleeve. So you can listen and learn. Being an entrepreneur in Israel is very interesting. The past year was one of my best years ever. But it's tough. It's just like a roller coaster. You know, one day everything works and the system is up and running, and the day afterwards you get bad news and system doesn't work. Thank you very, very much for listening. I really appreciate it. Thank you very much. Thank you. סטודנטים אהבו את זה, אהבו את זה, אהבו את זה. ממש ניל ארמסטרונג, צעד קטן לנשות, צעד גדול לסליב. עכשיו למברג, I'm coming for you, דייוויד! הכי קל לחשוב שאם מישהו אמר לך, וואו, איזה מגניב, בוא ניפגש נותח הכרטיס ביקור, הכי קל לחשוב שיוצא מזה כסף. ב-99.99999% מהפעמים לא יוצא מזה כסף. אתה לא יכול לגייס כסף בדילוג קל לפאלו אלטו ולהראות כמה אתה מגניב, ואיזה צוות, ואיזה מצגת מדהימה. אתה זר, ולא נותנים כסף לזרים. אני חושב... שאני צריך לעשות ריסט, כמו שרציתי. שיפט דיליט, אתה יודע מה זה שיפט דיליט? להתחיל הכל מההתחלה. לזרוק הכל לפח, להגיד זה לא עובד, לחשוב על משהו אחר לגמרי. לגמרי, אחר. מה, מאיפה זה בא פתאום, התחושה השלילית? לא בעיה, אח שלי, אני עובד עם תחושות, אני עובד הרבה עם תחושות בטן, אוקיי? זה הבעיה. יכול להיות שזאת הבעיה שלי. זה בדיוק הבעיה. זה אוקיי, סבבה. אני אספר לך משהו, אוקיי? הסטארט-אפ כמה זמן קיים? שנה. יפה.
אתה יודע מה הייתי צריך לעשות? הייתי צריך לקחת את התחת שלי ולעבור לסן פרנסיסקו לפני שנה, לא עכשיו. אתה מכיר את זה שאתה יוצא עם מישהי ואתה אומר לחברים שלך, נחמדה וזה, נצא, נראה מה יהיה, כן? ואז אתה יוצא איתה פעם פעמיים, סבבה, נחמד וזה, ואז היא סוחקת אותך. אחי, אתה שבור. ושני לפני זה אומרים לך, אבל מה, לפני דקה אמרת, נחמד, כאילו, אתה אמור להיות איזה. למה אתה שבור? כי התאהבת, אחי, התאהבת, אתה מאוהב. אתה בסך הכל בחור לא אהב. יותר מדי אמוציונלי, לעשות עכשיו. אני צריך להיות אמוציונלי, אח שלי. לא, אל תגיד צריך, אתה לא. מי שלא אמוציונלי על הסטארט-אפ שלו יכול ללכת לחפש משהו אחר לעשות. אתה צריך לחלום על זה בלילה, אתה צריך לחשוב על זה בכל רגע פנוי שיש לך. אבל זה גורם לך כבר. אתה צריך לקחת... לא בטוח, לא נכון. אתה מאוהב בסטארט-אפ שלך כמו שאני לא הייתי מאוהב בבחורה בכיתה ו'. תשמע, אני חושב שאם אני מסתכל מה הייתה חסרה לנו, הייתה חסרה לנו חוליה אחת. מישהו בשיווק. לפעמים דווקא יש לך את המרקטינג, יש לך את ה-UI, יש לך את הזה, יש לך את הזה, אבל הרעיון. אתה מלפני שנתיים, שאני זוכר אותך מדבר איתי בשוסטר על פידמי, ועד היום לא שינית ככה, ככה בקונספט. כי אתה אוהב את הקונספט, כי אתה מאוהב בבחורה הזאת. וואלה, כנראה שלפעמים צריך להחליף את הבחורה, ולא את כל המסביב. הרעיון כנראה לא היה סוף העולם. לא נתפס, didn't stick. עלו לי באמת מחשבות ללכת להגיד ליוסי ורדי, תשמע יוסי, אני לא מאמין שאני יכול לעשות מזה חברה גדולה, תודה רבה על האמון, הנה הכסף חזרה. אני לא צריך לרוץ עוד כמה חודשים בשביל להבין שזה לא עובד, שמה שאנחנו עושים זה לא טוב. איך תשלמו? עם הלהיט הדיגיטלי שרץ עכשיו אולי? ארנק דיגיטל. ארנק פלוס לאומי קארד שעושה כמעט הכל. אנטיפטר מהישן זה משמין את צד שמאל. אחד פלוס אחד ופינוקים מכל מקום. בקפה ובקולנוע תעצור יש אור אדום. ארנק דיגיטל. ארנק דיגיטל. קורן ומשהו לנשנש ותעבירי לי קצת כסף כי נגמר לי כל הקש. ארנק דיגיטל. לאומי קארד מציגה ארנק פלוס, אפליקציה שחוסכת זמן ומאפשרת לבצע תשלומים ולהזמין פינוקים בקלות ובמהירות ממגוון בתי עסק. לאומי קארד. טוב, אז עושים עכשיו איזשהו תדרוך קצר לפני שאני אף טס לטיילנד, ככה שנוכל להמשיך. עכשיו, רק בגדול, כל הרשתות האלה, אוקיי? שזה פיצה האט, H&O, גו, סטימצקי, טה-טה-טה-טה-טה, כולל רנואר ו-24/7. הם הסכימו כבר לשלם? לשלם, כן, חד פעמי אבל. מי הסכים? אלון או המנכ״ל או היא? היא. והיא צריכה לשכנע את המנכ״ל? היא צריכה לשכנע את המנכ״ל. אז זה לא סגור את זה. זה סגור, אבל ניתן להם שם איזו הנחה או איזה משהו וזה יהיה סגור, זה לא בעיה. אז זה נקרא ולא סגור. אם אתה תגיד זה לא סגור, זה לא יהיה סגור. אם אתה תגיד זה סגור, זה יהיה סגור. לא, יש מצב אמיתי בעולם ויש כאילו מה שאתה... זה כרגע לא סגור, זה יהיה סגור אולי. בגלל זה, אתה מנהל את המוצר ואת השיווק, ואני מתעסק עם מחירות. סבבה. בסדר? יאללה. תפסיק לעצבן עם ההערות שלך. לא, אני... א', תרגיע ומהר. לא, אתה מעצבן, ההערות שלך הן לא במקום, תפסיק. אני מעביר לך, אני מסביר לך. לא, כן במקום, כי אני מבקש דוח מצב... אז אתה מקבל דוח מצב. ריאלי של מה שקורה. ואתה אומר לי, הם עוד לא הסכימו, אבל זה סגור. נכון, אין חוזה חתום. מה אתה רוצה חוזה סגור? סגור שזה כסף בבנק. אני רוצה שמישהו לפחות אחד יגיד, כן, אנחנו מוכנים לשלם, ולא יגיד לך, אתה יודע מה, אנחנו נשקול את זה, אם תיתן לנו הנחה, נדבר שבוע הבא, זה לא סגור. בסדר, מה? אז אתה צודק. אתה מרגיש שמח שאתה צודק? לא. אוקיי. אז תפסיק עם ההערות האלה. היה לי חלום. חלמתי שאני במשרד עם אלרן, ואני כאילו עם עיניים עצומות, אני כזה ישן. ואז כאילו, באיזשהו שלב אני קולט שאני בכלל לא יכול לפתוח את העיניים, ואז כאילו, אני מתחיל לצעוק לאלרן שיעזור לי, כי אני לא מצליח לי, כי אני לא יכול לראות כלום כאילו, ואני צריך ללכת וזה. אז חשבתי על זה. אתה יודע, שמחתי עליו פעם בעיניים עצומות. היום... לא.
יאללה. אני לא רוצה לארוז. לך את הארזי, אנדרה. למה את לא רוצה? ככה. אני נורא נהנית למשוך את זה עוד קצת. אז לא ניסה. אז בוא נשאר פה. לא, רוצה ליסה. לא, לא. או גם רוצה להיות מלא זמן בדיוטי. לא. לא. לא הכל הולך ביחד. יאללה, זוזי, קדימה. ברור שזה משפיע. אני חושבת שאני כזה סופגת את כל השליליות. ובעיקר אני חושבת שהם כאילו לא תופסים אותו נכון, שזה מפתיע אותי על נועם, כאילו שטוען שהוא מכיר אותו. הם חושבים שהוא כזה, לא יודעת, שבגלל שהוא טוב לב ואופטימי, אז הוא עושה אותו תמים או מטומטם או משהו כזה, וזה כאילו הזוי בעיניי. זה יצטרך להיפטר איכשהו. אני, בהתחלה אלרן, אני זוכרת שכשהוא בא הביתה, הוא אמר, אחרי שכל הסיפור הזה ייגמר, אנחנו עוד נעשה על האש. כבר לא יקרה. After you, my dear. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום, ותצידנו לשלום, ותדריכנו לשלום, ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום. עשייה טובה, ממי. שיגה. קצת מדכא. זהו, פשוט התבסבס לו, נגמר. פאק איט, כאילו. לא, לא חושבים על זה. מה אני אחשוב על מה? אני פנטז לי על הכסף שאחרי תיכול להרוויח עם? Fucking Cisco. שהם השקיעו בהם, ואז כתוב פה באיזה שנה הם עשו את האקסיט. שזה מגניב. Welcome to sunny California. You know, there's a great spot for a sleeve here. There's room, there's empty space on the wall. Yeah, we... The wall of fame. I think it would be perfect here. Just by the door. So I want to hear about your progress. You've been making some good progress, I understand, from sources. We got, actually, we've been here for a month now, and it was amazing. We met with several universities. We met with Hartford, with the University of Connecticut, with students from NYU, and we just came from Stanford. We got amazing feedback. What this tour proved us that there is great demand for this. Great. And there's a lot of excitement about this. Mm-hmm. We can start pilot with them tomorrow. This is Hartford. Hartford and Connecticut. So would your launch essentially be getting the word out, get some bloggers, go to some conferences on education, show it, hey, this is a free tool, it's out there, and start to get it virally spreading? I don't count on viral spreading. Okay. I think it will happen, but it's not something I count on. I count on going to one university, showing it to students, getting to like it, make it a big crowd, then go to the other one and the other one, which is the same things Facebook did. Okay, great. So I have to rush. What else do you want to accomplish with us, Bloomer Capital, for now?
We want to get maybe a term sheet ready. We want to get you together with David Moshe. And, you know, this, I think, would be the best step to move forward. Mm-hmm. If you're interesting, if you like the idea, if you trust the company. And I like you. Your new CTO sounds good. And the feedback from here is good. But I would say it's not determinative. Determinative is, will the dogs eat the dog food? Yeah. They say they will, but do they actually? And so that's, I want to see if there's kind of some uplift. The thing is, we get to get our developers some money. Okay, got it. So you're down to little cash. We're down to zero cash. Zero cash, okay. Yeah, cool. And so we need to get, we need to get started. We need to move it fast, okay. Yeah. Even if we get something small. How much did you raise so far? Did you all self-fund it? Everything is self-funded. That's great. I'm impressed with your perseverance. Yeah, thanks. Most important, fantastic. And I do think that eventually somebody, maybe you, is going to win this market with a solution like this. It's the right approach. And the question I have is not that will this happen, it's when this will happen. So my fear, as a cautious investor, which we have to be, is, are we getting in a year and a half too early, or 2 years too early, or 6 months too early? And maybe a day too early, obviously, who cares? But depending on what the burn is and what the cost structure is going to be, that's my issue. Thank you very much for this. Thank you. I appreciate this. I'll look at this, talk about it with the guys, and have a safe flight. Mom will talk to you as well in Israel. אהלן, תמי? היי, מדבר נועם, אני שותף של אלרן. אני מתקשר אליך כי הוא בירח דבש בתאילנד. אני קצת מחליף אותו תקופה. כן, הוא נהנה ואני פה... הבנתי, אז מה שהוא רוצה זה היה לסוף נכון? נכון, כן. אוקיי, ואני אעביר למייל עוד פעם. לא, אין טעם, את אומרת? אני כל היום יושב, מתקשר לאנשים, שבמקרה הטוב הם אומרים לי, אמרנו לכם להפסיק להתקשר, אתם מציקים לנו. אלרן מציק לנו. הוא לוחץ עליי, זה לא נעים. וגם אני אומר להם, אבל הוא אמר לי שסגרתם על חודש ניסיון, או על חודש ב-2,500 שקל, שהוא סגר עם יובל. אמרתי לו, לא סגרתי עם אף, הוא לא סגר עם אף אחד. זה מה שאני עושה כל היום. אז כאילו בעצם יש לי אפליקציה צריכה לצאת עוד חודש. אין לי באמת, כאילו, לקוחות עדיין ממש שמשלמים, למרות ששותף שלי אמר שיש, אבל הוא עכשיו בתאילנד, אז אלוהים יודע מה קרה. וזה חר, כי אני לא רוצה עכשיו לבוא ופוצץ ולהגיד יש הוא לא זה, הוא לא זה. כי יש דברים שהוא עושה בסדר, אבל הוא לא מוכן, כאילו, בכבוד שלו להודות בזה שיש דברים שהוא פחות טוב בהם. ואין מה לעשות, זה כבר הגיע, כאילו, לרמה שאנחנו לא יכולים לתפקד, כאילו, בהתנהלות הזאת. מה המצב? מה אתה כזה כפוף? קר. קר פה, אה? כן. נחתנו אתמול ב8:30 בבוקר. מה הבאת? מה זה? סתם, אבל רשמתי כל מיני דברים שאנחנו צריכים לדבר עליהם, שמעניין אותי. שלא ברור מהמיילים מה קורה עם זה בדיוק. בואו נדבר קודם כל, צריכים לסגור דבר משהו בינינו. לא היית עכשיו חודש, הדברים התנהלו יותר חלק. אני אומר לך דוגרי. ואני לא בקטע של להעליב, אני אומר לך, אין פה... הדברים התנהלו יותר חלק. גל זכה בעוד אחוזים, אתה רוצה לה... יוסי גופמן הלך. אחלה, אלרן, אבל... 4 דקות אחרי שעזבתי את ההתקשרות מול גל ומול יוסי, יוסי אף, וגל זכה בעוד אחוזים. כן, זה בגללך. זה רק בגללך, בגלל שהלכת קרה. אלרן, עזוב, אני לא נכנס לך לאיך קרה ומה, אתה לא היית פה אפילו בשביל... אתה יודע מה? אפילו בשביל להבין מה הולך פה, אז אין לך שום זכות
לתת ביקורת. היית בתאילנד, אני לא אשמע ממך מילה על מה שהיה פה. Mm-hmm. עכשיו, דבר שני, אני רוצה שנתחלף בתפקידים. אני מנכ"ל, ושאתה תהיה VP Sales. זה אומר שמה, מי, בעצם מי עכשיו אתה מנכ"ל? לא, מהרגע שנעשה החלטת דירקטוריון. מהרגע שתהיה ישיבת דירקטוריון. ושוב פעם אני אומר לך, אני אומר לך את זה פעם שמינית או עשירית או מיליון, לא יודע כמה, אני רוצה שתישאר. אני אעדיף אם תישאר, זה יותר טוב אם תישאר. אין לנו מה לנהל את השיחה הזאת שוב, כי אנחנו כבר מבינים מה המשמעויות של הדבר הזה, ואנחנו גם מבינים... כן, אבל זה מיידי. אנחנו מבינים, אתה אומר שזה מיידי. קח חודש להודיע לאנשים שאתה עוזב עוד חודש, ותעזוב. אתה יכול לבוא להגיד, נעשה מה שבא לנו לעשות, ואתה הולך לעזוב תוך חודש, וזהו סוף סיפור. אני אומר לך, לא. כי אם אתה הולך עם הדבר הזה עד הסוף, אז יש שתי דרכים שבה זה יכול להיעשות. זה יכול להיעשות בצורה שמועילה לחברה, וזה יכול להיות בצורה שלא מועילה לחברה. אם זה יעשה בצורה שלא מועילה לחברה, אז אין בעיה, כי במילא מה שאתה אומר פה, שלי לא יישאר שום דבר, אתה מבין? אברהם. אז זה מה שאני אומר לך, אני לא רוצה להגיע לשם. זה לא איך זה יעשה, זה כבר נעשה. סטו. לא, אבל אתה... לא, זה כבר נעשה. עכשיו, תקשיב שנייה, תקשיב לי טוב עד הסוף. אף אחד לא מעיף אותך, אף אחד לא מוציא, לוקח את האחוזים, אתה בוחר ללכת. אתה החלטת, סגרת עם עודד, והוצאת, החלטת להודיע לי. אנחנו לא נכנסים לדיון הזה. זה המצב, אתה תחליט מה אתה רוצה לעשות, וזהו. ועד שאתה לא מחליט גם, אנחנו לא עובדים. אם אתה עכשיו מרגיש שאתה יכול לעשות הכל לבד, אתה מרגיש ש... אתה יכול להוביל את זה לבד, אז אין שום בעיה. אז תוביל את זה לבד. דרמטי, אה? מאוד בוגר מצדך אם אתה לא רוצה שיהיה לדבר. אני הבנתי את העמדה שלך, אני יודע מה אני צריך לעשות, אני צריך לחשוב רק איך אני עושה את זה. אנחנו נדבר. זיין שלי. אין בזה שום היגיון עסקי, שום היגיון בכלל, להחליף עכשיו את המנכ״ל, לא מול המשקיעים שלנו, לא מול השותפויות האסטרטגיות, לא מול הלקוחות שלנו, הכסף שעתיד להיכנס לקופה. גם נועם וגם עודד לא יודעים לעשות מחירות. אני עברתי דלת דלת, לפעמים 3, 4 ו-7 פעמים על אותה דלת, עד שהיא נפתחה. ואם הם יזרמו עם זה, לא תהיה חברה. על הנייר הם יכולים להחליף אותי. לא על הנייר, אף אחד לא יכול להחליף אותי. גיבורים שלי, קרא סינדרלה. מצאתם אותה, הוא בדיוק בזמן. חכו עד שאספר לנסיך איך לא ויתרתם עד שהצלחתם להציל את היום המיוחד הזה שלנו. סוף טוב, הכל טוב. ככה כתוב? לא, זה אני המצאתי. אף אחד לא יכול להחליף אותי. אספת בעלי מניות, האחרונה של פידמי לצורך הפירוק שלה. התכנסנו כדי לאשר את הדוח הסופי של המפרק, שלך. עכשיו, כל הסכומים האלה יחזרו חזרה ליוסי מרדי. כאשר הסכומים היחידים שצריכים לנקות מהסכומים האלה, זה השכר הכי חשוב לחדים. יש לנו את הכל, חברים, תודה רבה. שוטף פלוס 200, לא? תודה רבה. להתראות. אז עכשיו איפה אני מוצא אותך עוד חצי שנה? בסטארט-אפ אחר. אבל לא במייקרוסופט. לא. אתה היית איתנו בגוגל, נכון? כן. בגוגל, יש חדר אוכל ענק. יש לך אוכל במסות. למסות של אנשים. והדבר הכי עצוב שאני ראיתי בגוגל זה... אנשים שיושבים לאכול לבד ארוחת צהריים. אין דבר יותר עצוב מזה. הדבר הכי עצוב בעולם. אין מצב שאני אלך לעבוד בגוגל. בא לי הביתה. בא לי לחזור הביתה. בא לי לחזור לפינה שלי ולליז, שאני אוהב. ומה?
למה אני צריך את כל הסן פרנסיסקו הזה פה ויורד פה גשם בחוץ ואתה מרגיש קצת לבד. אני אספר לך משהו. והתחלתי את כל הקטע הזה של טכנו מחשבים, אז עבדתי יחד עם איזושהי מעבדה בקריית ביאליק. והבעלים של המעבדה גם, מאוד מאוד אהבתי אותו, והכל תודה בינינו אחלה יחס, והוא דאג לי ועזר לי מאוד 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 מאוד. אתה יודע, הוא הציע לי, בואו נפתח משהו יותר גדול ונעשה ככה, ואני אמרתי לו, אני עובר לתל אביב, אני רוצה לעשות דברים אחרים, זה סטארט-אפ היה, זה הסטארט-אפ הקודם שאני עשיתי לעשות. ואז הוא הסתכל עליי ואמר לי, אתה תשאר טכנאי מחשבים כל החיים. אז אתה מבין, זה כאילו, אמרתי, ככה צבט אותי בלב בהתחלה, אבל אחרי זה כל פעם שאני מגיע לאיזשהו משבר, ואני אומר, וואלה, אני יכול לברוח לטכנאות מחשבים, כאילו בקלות, כי אני ממש טוב בזה. אבל אני אומר, לא. לא. לא רוצה להיות טכנאי מחשבים. אני עכשיו בדרך לפגוש את שני השותפים שלי. לשיחת יחסנו לאן. יש בינינו את המחלוקת הזאת, את הריב הזה, ואנחנו צריכים לפתור אותו, כי זה הגיע למצב שאנחנו לא מדברים. אני מאמין שאנחנו נמצא איזושהי דרך להמשיך. באיזה קונסטלציה, איך בדיוק, מה נעשה, אין לי מושג. צריכים לדבר. צריכים לראות. הפגישה קורית עכשיו בבית קפה שבו נערכה הפגישה הראשונה שלנו בתור צוות. לפני שנה וחצי. לפני שנה ושלושה חודשים. זאת אומרת, אם בזאת תמו היחסים שלנו, זה יהיה באמת לסגור מעגל. פיזית. זהו. בטוב או לרע? לחיים. מי פותח את ישיבת דירקטוריון? יושב ראש. מי שרוצה. יושב ראש, יאללה. אני אפתח? אני יושב ראש. אתה יושב ראש. כן. יאללה, קדימה. אין כל כך מה לייפות את זה. כאילו, כמה שניסינו למשוך את זה, לסדר את זה, להסתדר. הדברים שקרו גם בחודשים האחרונים וגם בשבוע האחרון בעיקר, הם גורמים לנו להבין דבר מאוד ספציפי, שזה שאנחנו לא רוצים להמשיך לעבוד ביחד. אני לא במצב, אני לא בסיטואציה של תלך או תבוא, אני לא רוצה יותר. לא רוצה יותר. חשבתי על זה הרבה בשבוע האחרון, זו הייתה החלטה מאוד כואבת, כי מסתכל על השנה האחרונה שהשקעתי, זה לא סתם שנה מהזמן מהחיים שלי. זה שנה של, אתה יודע, לילות, בעבודה של שבת, זה הקרבתי הרבה בשביל השנה הזאת. זה קשה לזרוק את זה. אני עומד מאחורי זה, ואני לא הולך יותר לעבוד איתך דקה אחת נוספת. הדינמיקה שנוצרה פה בינינו לפני משהו כמו 10 חודשים, שאותה ניסיתי לשנות שוב ושוב ושוב, זה דינמיקה של אתה השם, כי לא עמדת בזמנים של הפיתוח, כי אמרת 20 לפברואר ולא עמדת בזה. אתה השם, אתה השם בריבוע, כי כל הקבלנים שעבדת איתם רק איחרו ואיחרו ולא החתמת את כל בן אדם שאמרתי לך להחתים ולא לעשות 1,001,000 דברים. זה לא דברים ששמעתי ממני אף פעם אומר בטון הזה, אבל אני כן שמעתי אתכם כל הזמן אומרים לי, אתה השם ואתה השם ואתה השם, ואני ניסיתי לעצור את הדבר הזה, חרף העובדה שכל העסקים שכרגע מדברים איתנו זה אנשים ועסקים שאני יזמתי את הקשר איתם, אני הוצאתי אותו לפועל. שקרן, איזה עסקים? שקרן. וזהו. שקרן. תהיה פחות ישר עם עצמך. כל חוזה שחתמנו עד היום, כולל מול ספקים, לא התקיים עד שאני אמרתי לך, נועם, תביא חוזה חתום, תדאג שזה חתום. ואתה, אם אתה רוצה, אנחנו נעבור עכשיו עסק-עסק. אין משהו אחר. כל הפיתוח העסקי בחברה הזאת זה אני. בואו נודה תכלס, בלעדיך אפשר להמשיך את החברה, בלעדינו אי אפשר. אם אתה רוצה להמשיך את החברה ולהיות בבחוץ עם אחוזים מסוימים, תלך. ואני אתן לך את האחוזים, לא אכפת לי תשאר אם... לא מעניין אותי עם איזה אחוזים תשאר, זה פשוט לא מעניין אותי, רק שתלך. אני אגיד לך את האמת, זה לא נעים, אבל אני לא רוצה פשוט להמשיך יותר. אם אנחנו נלך, אנחנו נלך ונסגור את הבסטה, ואני אהיה בסדר גמור עם זה.
ואני, אני רוצה להגיד לך, בלי קשר לכלום, חבל לי מאוד על הסיטואציה הזאת. פעם היינו חברים מאוד טובים, ואני עדיין הייתי יכול להיות חבר שלך, פשוט... לא, מה שעשית, לא מתנהג ככה חבר. ולא שותף. מתנהג ככה מישהו ששונא אותך, שלא מעריך אותך, שרוצה להרע לך. זה מה שנשאר מפידמי. אתה רואה? אה, פידמי, פידמי. דוגרי, באמת. אתה חושב שבגוגל הם עושים כל כך הרבה כיף? אה? אני לא בטוח שבגוגל אנשים ססים להישאר עד 2 לפנות בוקר ערים ולעבוד באטרף. רק בסטארט-אפים עושים את זה. נו, מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה? בוא נעשה משחק שמופעל רק על ידי קול. משחק חלליות סטייל רטרו, שאתה אומר, ככה זה עולה ויורד, ושעושה פאם, זה יורד. זהו, זה המשחק, גמרנו. לפני 4 ימים העלינו אותו לאפסטור, Angry Birds, המשחק הכי נמכר אי פעם באפסטור. ומי למטה? כנראה שצריך רעיונות קטנים ומפגרים. כשאתה מספר אותו למי שיגיד, לא יכול להיות שהוא עשה את זה. עוד לא שהוא עשה את זה. אז הם מפטרים אותך בעצם, לא? יוצא שהם מפטרים אותי, כן. ויש בחילה מזה. אני לא צריך את זה ממך כרגע. בסדר, אני גם לא צריכה את זה עכשיו, לשבת ושיצלמו אותי כאילו מקשיבה בנועם למשהו שהוא ממש לא נעים וממש לא לעניין. ואני לא יכולה לשבת ולחשוב על זה כאילו משהו שהוא טוב לחברה או טוב לנו. מה שהיה טוב לנו זה אם נועם היה כאילו מבין מה המקום שלו ועושה את העבודה שלו. די, די, אנדרה, רגע, מה עכשיו זה? בסדר, אז אנחנו, אני גם כועס עליו. לא. ואני גם כועס על עודד. על הדרך המגעילה שבה זה נעשה. אני כועס עליהם מאוד, אבל מה זה יעזור, הכעס הזה? את לא מבינה? הכעס הזה רק ימשוך אותנו אחרי החרה הזה. ואז באמת, אם אני אצא מהחיים, אם אני אמשך עם הדבר הזה, אני יכול למשוך עוד חודשיים, שלושה, עם מאבקי כוח, ואז לצאת, כשאני באמת גמור מבחינה נפשית, והחברה שרופה. אתה נוח לך שם? אתה בסדר? נוח לך בכלל? אתה יודע, אף אחד לא אוהב להודות בכישלון. אוקיי, אז מה יש לנו הרי? להיות שכיר זה לא מילה רעה, זה לא מילה גסה. זאת אומרת, אני לא רואה את זה for life, אני רואה את זה כי אתה יודע, כי עכשיו החשבון בנק שלי רוצה מאוד שאני אהיה שכיר.
אני בן 32, כמה, אני לא רוצה לקחת כסף מההורים שלי, אז אני צריך ללכת עכשיו להיות טכנאי מחשבים, שזה משהו שאני מאוד מאוד לא רוצה לעשות. אבל אני מאוד מאוד לא רוצה להיות הומלס. אני אגיד לך את האמת, שאתה נכנס לזה פעם ראשונה. אין לך מושג, תוך שאני לפני שנה התחלתי. לא היה לי שמץ של מושג שאני אשב פה עוד שנה ואני אגיד לעצמי, עוד לא גייסתי, אולי עוד חצי שנה. כאילו, הייתי בטוח שתוך שנה, שלושה חודשים, מתקתקים את זה. חצי שנה אני כבר עם זה. זה תמימות. בסדר, ולומדים מזה. אני מקבל את כל הדברים האלה. אז עכשיו אתה יכול לחנך את הדור הבא של הפריירים. אני אגיד לדור הבא של הפריירים, השנה הכי טובה בחיים שלי. לא צריך להגיד יותר מזה. אנחנו ממשיכים עכשיו בערב הזה בסדרת הכתבות, החיים באפליקציה, והפעם מתמקדים במפתחים. זה כנראה אחד המשחקים הכי מטופשים שמסתובבים בחנויות האפליקציות. אבל הטיואנים מתים עליו. הסינים אפילו יותר. והם היו מוכנים לשלם דולר כדי להוריד אותה למכשיר. יותר ממיליון משתמשים יש למשחק, ויותר מ-80 מיליון פעם הם צעקו פעם. פעם! פעם! בצד השני של העולם, שלושה ישראלים אחרי 20 שנות קריירה רצינית בהייטק, עשו מזה קופה יפה. החיים שלנו למעשה השתנו, אנחנו עזבנו למעשה את הדברים האחרים שעשינו והתחלנו להתמקד בכל מיני דברים שלנו. ומזמינים אותנו להרצות בכל העולם על איך עשיתם את פעם, ומסתבר שאנחנו די סלב. די תפס אותנו בהפתעה, הסיפור הזה. Thank you.